היי חברים, בבקשה תיתנו לי לייק. אני בכלל לא מקבלת לייקים בשבילי, ובכלל לא מקבלת תגובות טובות. אתם לא מעריכים אותי, אני לא מקבלת הערכה מספיק מכם. אתם מתנהגים עליי כאילו אני סתם. אתם לא שמים לי לייקים. אתם יודעים? סבתא, נכון אני תמיד עם חברים ואין לי זמן לעשות את כל הסרטונים הטובים האלה, נכון? נכון. הם במסך, לא עושים לי לייק בכלל. אז רגע, על מה אני אעשה? עצמי? לא, תגובה קטנה אפילו. אז לא עושים, אז מה? לא מיאו. לא, אתה מקבל ערך כי אתה חתול בית מן הסתם. ואני... בואי, יאללה. את כועסת עליי? כואב לי הגב מלשבת. במבה. בבקשה.